נקודות מבט האלה. ואז לא אכפת לך מה תהיה נקודת המבט שלך. זאת אומרת, הנקודת מבט החדשה שאתה מדבר עליה, איך אני מסידה אותה? כי אני... רגע, קודם כל, מה הבנו בכלל? הבנתי שכדי שאני לא אחווה את הקפיצות כדי שאני לא אהיה מופתעת מכל ההסתכלות הזאת, שהיא שונה כל פעם. את יש לך הרבה נקודות מבט חוץ מנקודת מבט אחת שאין לך. שהיא מכילה את כולם. שהיא נקודת המבט שאומרת שאין הבדל בין נקודות המבט. כן, נכון. יפה, אז מסקנה, מה זה? יש לי אותה בשכל, אין לי אותה בחוויה. נכון. הרבה זמן אני כבר קולטת, זה החידור שקידשת לי בעצם, שיש דבר כזה, אבל זה לא, אני לא חווה את זה. אוקיי, למה את לא חווה את זה? אוקיי, אז רגע, קודם כל הבנו, היא עוברת, יש לה מצבי רוח משתנים במרכאות, היא אומרת טוב לה ממש, היא אומרת רע לה ממש, היא אומרת היא חווה שיש לה בחירה על הכל, היא אומרת היא חווה שאין לה בחירה בכלל, ומשגר אותך הדילוגים האלה. אז אני אמרתי, יש לך את כל, יש לך מלא נקודות מבט, חוץ מנקודת מבט בסיסית, שאומרת שאין הבדל בין נקודות המבט. יפה. עוד פעם, יש לי אותה, לא בחוויה. כן, כן, אין לך אותה בחוויה, בחוויה אין לך אותה. בחוויה. עכשיו, מה זה אומר פרקטית? ולכן, את צריכה להתחיל לעשות תהליך של סינכרון בין השכל לרגש. שזה אומר. את צריכה לקחת דברים שאת מבינה ולא מרגישה, okay. ולהתחיל לעשות, לשאול את עצמך, למה אני לא מרגישה את מה שאני מבינה? בדברים קטנים, בקטנים. לדוגמה, אני אתן לך דוגמה כבר. נגיד שעכשיו בלימודים, ילד צועק בכיתה, ואת מבינה שאת לא אמורה לכעוס, אבל את מרגישה שאת כועסת. יפה, זה דבר קטן. את עכשיו צריכה, אחרי השיעור, לשבת עם עצמך, לפצח את סודות היקום. מה את צריכה לשאול את עצמך? למה אני כועסת אם אני מבינה שאני לא צריכה לכעוס? זה התרגיל. תסנכרני, תביאי סנכרון בין מה שאת מבינה למה שאת מרגישה. זה התרגיל שלך. יפה, אז עכשיו התרגיל הזה... היות אני פה ואני שומעת אותך בכל זה, עשיתי את זה. ואת מסונכרנת 24 שעות בכל אחד... רגע, שנייה, עשיתי את זה. כששאלתי, למה אני כועסת בשעה שאני בכלל לא צריכה לכעוס? נכון. לא הייתה שום... רגע, עוד פעם קפצת, חכי רגע, קודם כל הבנת. דבר ראשון, צריך למצוא נקודת מבט שממנה הכל יראה לך אותו דבר, ואת צריכה לחוות אותה, וכדי לחוות אותה צריכה לסנכרן את החוויה עם ההבנה. יפה, עד כאן הבנו. Okay. עכשיו, ובמה לעשות את זה? בדברים הקטנים, הכי קטנים. לדוגמה, אני מבינה שזה לא בריא לי האוכל. אז למה אני אוכלת אותו? אפילו בפעולה הבסיסית הזאת. אני מבינה שאני צריכה לשים יותר סוכר. למה אני שמה פחות? אני מבינה שאני צריכה לשים פחות. למה אני שמה יותר? למה אני לא עושה את מה שאני מבינה? אז אני, כשאני חוויתי בהקשר לתלמיד, אני... כן, לתלמיד. אז... לא, אבל ראיתי לך אפילו ברמה של ה... כן. אני מבינה שאני לא צריכה להרתיח יותר את המים. למה אני ממשיכה להרתיח אותם? אני מבינה שהם בסדר. למה אני מרתיחה אותם עוד פעם? סב, ולא דברים קטנים כאלה. אז אני חוויתי בקטע... אני מבינה שזה לא משנה שהאור שם דולק. למה אני מחבא אותו? דברים כאלה הכי קטנים. אני מבינה שאני צריכה לעשות את זה. למה אני לא עושה את זה? אני מבינה שזה לא משנה מנסה את זה. למה אני עושה את זה? דברים הכי קטנים. אני מבינה שעדיף שאני אעשה ככה, אז למה אני עושה אחרת? אני מבינה שזה לא משנה ככה, אז למה אני עושה אחרת? למה יש... הכי שלב הכי בסיסיות. אוקיי. ובסופו של דבר הבנתי שבעת משהו עלה לי עוד פעם לשכל, שאני אמורה בכלל לא מזה. זאת אומרת, כל הכעס של התלמיד כביכול, או כל התנועה שלי, מה עכשיו את מספרת לי? כן, אוקיי. היא בעצם, בשכל, עוד פעם, היא בעצם אמורה לענג אותי. לא רק שאני לא צריכה לסבול, זה אמור לענג אותי. זה בשכל הבנתי. וזה אני צריכה, וואו, כי אחרת, אם לא היה כל זה, ניתן לא זזה למקום. בואי נקדם אותך. שני תהליכים את עכשיו מתחילה לעשות. שני תהליכים. תהליך אחד, את מתחילה להטיל ספק בשכל. זאת אומרת, מה שאת לא מרגישה, את לא אומרת שאת בטוחה בו, בשכל. לדוגמה, הבנתי בשכל שאני צריכה ליהנות מזה שהוא מפריע לי. נכון? את נהנית מזה שהוא מפריע לך? אז אל תגידי, אל תהיה בטוחה. שאת צריכה ליהנות מזה אם את לא מרגישה את זה. זאת אומרת, אם את לא מרגישה משהו, אז תטיל לי ספק בשכל שלו. אבל אם השכל אומר לך משהו, ואת מרגישה משהו אחר,
אז בוא נראה... אז אל תזדה, רגע, אז קודם כל, תקשיבי, לא אכפת לי מה תלמיד, אני מסביר לך. לא, פרקטי, אתה צריך להוריד את זה לקרקע, לפרקטי. קודם כל, אל תהי בטוחה כל כך, שאת צריכה ליהנות מזה. אני צריכה, אז כן, החוויה של כעס, עלה לי כעס, ותקשיבי, תקשיבי, רגע, תקשיבי, התלמיד צעק. התלמיד צעק, נכון? כן. בחוויה שלך כעס. נכון. בהבנה שלך היית צריכה לשמוח. נכון. אני אומר, תתי לספק בשניהם. מה זה אומר, תתי לספק בשניהם? אל תהי בטוחה. שרק כעסת, תנסי להרגיש, רגע, אני מבינה שאני צריכה לשמוח, אני חווה שאני כועסת. עכשיו, תסתכלי לתוך הרגשות. האם אני רק כועסת? אולי אני גם שמחה. דיינו, תטילי ספק בחוויה. עכשיו תלכי לשכל. השכל שלי אומר לי שאני צריכה לשמוח. האם באמת השכל שלי, אבל אני כועסת. האם באמת השכל שלי אומר לי שאני צריכה רק לשמוח? אולי אני צריכה גם לכעוס. תטילי ספק בשכל, תטילי ספק ברגש. השכל אומר לך, את צריכה לשמוח. הרגש אומר לך, תכעסי. הוא כועס, הוא לא צריך לכעוס, הוא כועס. תטילי ספק בשניהם, זאת אומרת, לכי לשכל, ותגידי רגע, השכל שלי אומר לי שאני צריכה לשמוח. האם באמת אני צריכה לשמוח? אולי אני צריכה לכעוס. כי הלב שלך כועס, נכון? אז אולי, תגידי, הלב, כאילו תצמדי ללב. רגע, שכל, למה אתה אומר לי שצריך לשמוח? אולי צריך לכעוס בכלל? אוקיי, תטיל לי ספק בשכל, בתהליך שכלי. עכשיו, לכי ללב, תטיל לי ספק בלב, בתהליך רגשי. כאילו, לכי ללב, תרגישי. כאילו, תנסי להרגיש רגע. תנסי להרגיש. האם אני באמת מרגישה רק כעס? רק כעס? תטיל לי ספק. תנסי להרגיש באמצעות תחושה. האם אני מרגיש, שזה בעצם בסוף זה גם מתבוננות, זה אותו דבר. אבל... תנסי להרגיש שאם אני מרגישה רק כעס, אולי אני מרגישה גם שמחה כמו שהלב, כמו שהשכל שלי אמר לי. Okay. תתי לי ספק בשניהם. אוקיי. Okay. זהו, ובסוף הם יסתנחרנו. Okay, בסוף יהיה לך מושלם. ההתבוננות הזו של הטלת הספק בעצם תסנחרן את ה... בסוף, בסוף, בשכל שלך, בסוף, בשכל שלך, את תגלי שאני גם צריכה לכעוס, גם צריכה לשמוח, וגם זה לא משנה, וגם אני לא יודעת שום דבר, וגם בלב שלך את תגלי שאת גם כועסת, גם שמחה, גם לא אכפת לך, וגם את לא מרגישה שום דבר. בו זמנית הכל. כן, ואם תגלי את זה, אז יש לך את הכל כבר. מה הבנת? הבנתי שבעצם כשאני בודקת איזושהי תחושה שלי, איזשהו תהליך, לדוגמה, כעס. עכשיו, הלב שלי מרגיש כעס, אבל השכל וההבנה אומר שבעצם אני לא אמורה לכעוס, אז אני... פוגשת את השכל. לא רק שאת לא אמורה, את הקצנת, את אמרת שאני גם אמורה לשמוח. אני אמורה לשמוח, נכון, סליחה. שאני אמורה אפילו לשמוח מזה. אז אני, בהתבוננות שלי, בעצם מתבוננת בשכל, שאומר לי שאת צריכה בעצם לשמוח. ואני שואלת, ואני מטילה ספק, אני שואלת, האם באמת אני צריכה רק לשמוח? לאחר מכן אני עוברת להרגשה, לחוויה של הלב. ואז בעצם שואלת הלב, מתבוננת בלב וחווה את הכעס, ושואלת, האם באמת... אני רק כועסת. יפה. אז בעצם גם הייתה לצפק בחוויה, וגם הייתה לצפק בהבנה. ומה אני מספר לך סיפור מאוד מעניין, שלא היית חושבת עליו בלעדיי? שמה בסוף יקרה? אתה מספר לי את הסוף כביכול. את יודעת מתי היית חושבת על זה, אם היית מגיעה לסוף. כן. כן, אני מספר לך מה יש בסוף. בסוף, מה אם תתי לי ספק בשכל וברגש, מה תגלי בסוף? אני אגלה שבעצם... ההבנה והחוויה תסתנחרן, ובעצם אני... לא, אסתנחרן זה בסוף יקרה. כן. אבל קודם את תגלי משהו, ואז יסתנחרן. אז אני אגלה שבעצם אני גם כועסת, ואני גם... לא, מה תגלי בשכל? בשכל תגלי שמה צריך לכעוס, מה צריך לעשות בסוף? בשכל... שהתלמיד צועק, מה צריך להרגיש? מה השכל אומר? השכל אומר שזה לא משנה. זאת אומרת... זה מה שהוא אומר? לא, רגע, שנייה. השכל אומר שאני גם שמחה, גם חובה, לא. וגם לא? השכל לא אומר לכעוס, הרגש כועס. לא, רגע, לא. רגע, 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 הרגש כועס. נכון. השכל אומר, או לא אכפת לי, או צריך לשמוח. נכון. יפה, עכשיו אני אומר שאם תתי לי ספק בשכל וברגש, אז בשכל את תביני שאני צריכה. אני צריכה גם לשמוח וגם לכעוס. וגם? וגם זה לא משנה. וגם? שלושתם. וגם שלושתם יחד. שמה קוראים לזה? לא יודעת. לא, וגם לא יודעת. אני השכל, אם תשבי עם השכל עד הסוף, האם אני צריכה לכעוס או לשמוח או לא אכפת לי מזה שתלמיד צועק? אם תשבי בשכל עד הסוף, אתה תגיד לי, אני גם צריכה לכעוס, אני גם צריכה לשמוח, וזה לא משנה,
וגם אין לי מושג מה אני צריכה. יפה. עכשיו, אם תבדקי בלב עד הסוף, מה תגלי? שאני גם מרגישה כעס, וגם אני מרגישה הנאה, וגם אני מרגישה, גם זה לא משנה אם אני מה שאני מרגישה, וגם אני לא יודעת מה אני מרגישה. נכון. ואם אתה מבין את זה, אז עכשיו אתה מסונכרן 100%. כי עכשיו כל מה שאתה מרגיש אתה מבין, כל מה שאתה מבין אתה מרגיש. זהו, זה הסיפור. הבנו? בוא זמנית את כל הספקטרום. כן, אבל זה אם אתה מצליח ללכת עד הסוף, אז אתה רואה את כל האופציות. כי אם אתה נמצא, אם אתה מזדהה רק עם המחשבה שאומרת אני צריך לשמוח, ורק עם התחושה שאומרת אני כועס, אתה בקופליקט. אבל אם אתה הולך עד הראשון, אתה חוקר בתוך הרגש, ואתה חוקר בתוך השכל, ובשכל אתה מבין שאתה גם צריך לכרוס, גם צריך לשמוח, גם זה לא משנה, וגם אין לך מושג בכלל. וברגע שאתה בודק פנימה ואתה מגלה שאתה גם כועס, גם שמח, גם לא אכפת לך, וגם אתה לא יודע, ואני אחדד יותר, לא רק... אז ממילא אין קונפליקט, עכשיו אני אחדד עוד יותר. בשכל אתה בסוף מגלה, אתה לא רק... ככה, בשכל, אם אתה תחקור, עכשיו אני מתחיל מהחל, בשכל, אם מי שיחקור עד הסוף יגלה, שבשכל צריך, השכל אומר ש...